שלום חברה יקרה, מה שלומך? אני מבית חב"ד. גם הפעם אנחנו לא מפספסים אותך, ושוב מזמינים אותך להצטרף אלינו לערב מיוחד לנשים בנושא ערוץ הקשר הרוחני שלנו. נשמע מעניין, נכון? את בטח שואלת, ומה בתוכנית? אז ככה, קטי גל, זמרת מדהימה, שהיא גם קרמיאלית לשעבר, תספר לנו את סיפור חייה המרתק, מימי ילדותה בכפר הילדים, דרך שירותה בלהקת פיקוד צפון, ועד התקרבותה ליהדות. וכמובן, תשאיר לנו שירים מקוריים וגם מוכרים. בנוסף, נצפה במספר סיפורים אישיים על הקשר לרבי. ואיך שכחנו? כיבוד עשיר, מוגש בטוב טעם, סביב שולחנות ערוכים, כמו שאת זוכרת בוודאי מהערבים הקודמים שלנו. תמונה אישית שתצולם במקום לכל אחת מכם. הגרלת פרסים, בקיצור, שווה. אז מתי? הערב יתקיים ביום רביעי, ז' בתמוז, 24 ליוני, בשעה 7:30 בערב, באולם האירועים של המרכז הרוחני ברחוב יסמין. שימי לב, הפעם זה במרכז הרוחני ברחוב יסמין. אז אל תפספסי, בואי והביא את חברותייך. מחכות לך ביום רביעי. Created using Powtoon.